אריה אצל הרופא, כתבה ריקי זקן. כשהרופא מבקש שאפתח פה גדול כדי שהוא יוכל לבדוק את הגרון. בא לי לשאוג מן שאגת אריה גדול. אז הרופא יפחד ויפסיק עם הכל. אני אשאג והוא יהיה בטוח שהבראתי, ולא ישים מקל על הלשון שלי. הרופא יהיה בטוח שהאריה הזה בריא, והשאגות שלי יכולות להאיר את כל העיר. הוכיח לרופא שאני אריה שיכול לשיר, כך הוא יחדל לבדוק אותי. שאמא אומרת, הולכים לרופא, מיד אני הופך לאריה. ואם אני לא מצליח לשאוג ולהפחיד את הרופא, אז כנראה שאני באמת חולה. ואם ולמרות שאני רוצה רק לשאוג כשאפתח את הפה, אך יוצאת רק לחישה דקה וצרודה. אם כך, אני בטוח שהאריה הזה באמת צריך תרופה. ואני חייב להרשות לרופא לעשות לי בדיקה.